טוב, אם כן, ספר הכוזרי, כוזרי א' קט באמצע. ומשלנו משל לחברים שנלוו זה לזה. ושבו יחד בארץ מדבר. ונסע אחד מהם להודו, מה שנקרא משל מלך הודו. במה אנחנו דנים עכשיו? אנחנו אומרים, מחפשים הוכחות. הוכחות שיש עולם הבא וכן. הוכחות שיש תורה מן השמיים וכו'. לגויים יש הוכחות, לנו יש הוכחות. ההוכחות שלהם הן מאוד חלשות. אז למה הם בכל זאת אוחזים בדת שלהם? כי נוח להם. הרבה פעמים אדם מתנהג בהתנהגות לא תקינה ואומרים לו, אבל ידידי, זה לא הגיוני. לא אכפת לו מהיגיון, הוא רוצה ליהנות, יסתדר אחר כך עם השכל. אז אנחנו יודעים שאנשים מתנהגים בצורה לא הגיונית, אבל פה מנסים לראות בצורה הגיונית. וההוכחות שלנו תוכיח שהתורה אמת. אז הוא משתמש במשל מלך הודו. משיג ממלך הודו כבוד וגדולה. למה מלך הודו כיבד אותו? מפני שידע מלך הודו שהוא מן החברים ההם, והיה יודעי אבותיהם מלפנים והיו מאוהבה. מלך הודו אמר, קוראים לך ככה, הוא מכיר את הסבא שלך, אדם מכובד מאוד, אז כנראה גם אתה מכובד מאוד, והיו מאוהבה. כלומר, הנושאים האלה זה עם ישראל ואבותיהם זה אברהם ישראל ויעקב, ונשא אחד מהם זה משה רבינו. משה רבינו הוא הנציג של עם ישראל, ומלך הודו, כן, מה אתה אומר? ואז מלך הודו נתן לו מתנות יקרות, מתנות יקרות, תורה, מצוות, שהביאה לחבריו. מלבישו בגדי חמודות, חוכמה, דת וכו'. ושלח עמו אנשים מפמלייתו, המלך, הודו, הקדוש ברוך הוא, מלאכים, שאין להעלות על הדת שהם יעזבו את המלך
ולא שהם יחנו במדבר ההוא. מציבה הוא את השליח, את האחד, משה רבינו, ממצוות ובריתות לקבלת משמעתו. שיקבל משמעת. ובא אל חבריו, משה רבינו, אל עם ישראל, עם אותם השלוחים ההודים, השכינה, המלאכים, וקיבלו מחברים בסבר פנים יפות, והשתדלו לשרתם ולכבדם. את השכינה, את האור האלוקי, לשוכן באומה, ובנו להם ארמון ואת המקדש, והושיבו בו בית לשכינה. והחלו אותם החברים מבקשים להגיע להודו, גם אנחנו רוצים לראות פני המלך, רוצים להיפגש עם ריבונו של עולם, ולראות פני המלך בהשתדלות קלה, בהשגחת אלה השלוחים, אשר היו מורים אותם, הדרך היותר קצרה וישרה, בעזרת המלאכים והשראת השכינה ברוח הקודש. גם אנחנו רוצים להגיע מהר. וידעו כולם כי מי שרוצה להגיע להודו, יהיה זה קל לו אם יקבל על עצמו משמעת המלך וכבוד שלוחה במובילים אותו אליו. תורה מלגדת, תורה, מצוות, אפשר להגיע לדבקות אלוקית. ולא צריכו לשאול למה זה נקבל על עצמין המשמעת הזאת, כל המצוות האלה, כי אתם גלוי עין כדי לדבוק במלך. יש להם תשוקה לדבוק במלך, אז הם לא שמחים לקבל את משמעת המצוות. והדבקות בו היא הצלחה, היא העושר, היא האידאל להתענג על השם. והחברים שחנו במדבר עם בני ישראל, בנושא הראשון הוא משה, בנושאים אחרים שאר הנביאים, שכחנו אותם. והשלוחים ההודים, השכינה והמלאכים ובגדי החמודות, האור המושכל השורה בנפשו, בנבואה, והאור המוחש של משה רבינו, השורה על פניו, קרנו פניו, במתנות העיקרות השטוחות, שני הלוחות עם עשרת הדיברות. כלומר, זה ההוכחה שלנו. בעצם זה לא הוכחה, זה עובדה, זה אמפירי. יש עובדות, אפשר להכחות, אפשר להתנקר לעובדות. ואז זכינו למתנות מופלאות, שני לוחות הברית, עשרת הדיברות, זה לא דברים של מה בכך. וזכינו להשראת השכינה באומה כולה. עשרת הדיברות, ברור שזה ממלך הודו. למה קורא לזה מלך הודו? כי באותה תקופה הודו זה היה בקצה הקשני של העולם, לא ידעו על זה שום דבר. אז אותו דבר, הקדוש ברוך הוא, זה וממדינה אחרת, לא יודעים כלום. אבל יש לו שלוחים, שברור שהם באים מהקדוש ברוך הוא. אז זה דברים ישרים, הגיוניים. אבל דתות אחרות, זה תלוי על בלימה, בעלי החוקים האחרים. הדתות האחרות, האחרים ההם, לא ראו דבר מזה. ראו שלוחי מלך הודו, קיבלו מתנות, שלחו שליח שהגיע למלך הודו, משה רבינו עלה למרום, לא. אלא נאמר להם, קיבלו, קבלו עליכם משמעת מלך הודו, כמו שקיבלו עליהם החברים ההם. אתם המוסלמים והנוצרים,
אתם צריכים לקבל את התורה או חלקים, כמו שקיבלו היהודים עליהם. וסופכם שתדבקו במלך אחר המוות. תזכו לדבקות אלוקית אחרי המוות. ואם לא, סופכם שיחיק אתכם, יסר אתכם אחר המוות. תלכו לגיהינום. והיה מהם איש שאמר, לא בא אלינו איש שיספר שמאז שמת הוא בגן עדן ובגיהינום, אבל מניין לנו שיש דבר כזה גן עדן וגיהינום? איך אתה יודע שזה לא המצאה? והרוב העדיפו את סידור מעמדם ואת אחדות דברם. אבל יש מי שאמר לא נכון, לא נכון, אבל הרוב אמרו בסדר, נקבל. סידור מעמדם ואת אחדות דברם, בתקווה וקיבלו עצמם אותה משמעת, הדת שלהם, וקיבלו נפשותיהם בסתר תקווה חלושה. אולי זה יסתדר, נקווה, אבל בגלוי תקווה חזקה ונחרצת. בגלוי אומרים, דת שלנו אמת, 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 אבל בפנים הם לספקות מאוד כבדים, וקיוו ומתגדלים ומתנסים על המון עמם באמונה, מצהירים בקול גדול שיש להם אמונה חזקה, אבל מי שבפנים הוא אמונה מאוד חלשה ולא בטוחה. ואיך התפארו אלה וטענת מה שיהיה להם אחר המוות על מי שיהיה להם זה בחייהם. לנו זה בחיים, זכינו כל זה, התנסינו בזה, ואתם מדברים גבוהה גבוהה עלינו על יסוד מה שיהיה לכם אחר המוות, ולשכנע אותנו ולשכנע את המין האנושי. מי יודע, יש לכם הוכחות מה יהיה אחר המוות? לא. אנחנו מדברים על מה שהיה לנו בחיים. מתן תורה, וקיבלנו תורה, שאלה דברים מופלאים שאתם יודעים, בבית מקדש עם השרת השכינה, כן. זה היה בחיים לא שלנו, אנחנו לא היינו. נכון, אתה אומר שאלה מתו. אני לא הייתי במתן תורה, אני לא הייתי כלום. אלא כשספר הכוזרי אומר, אני הייתי, אני הייתי. מי זה אני? אני זה לא אני הפרטי. וזה גם לא אני הדור הזה של עם ישראל, אלא זה עם ישראל לרצף דורותיו. כלומר, האני ההיסטורי, שהוא דיבר על זה לפני כן. כמו שאתה, שיושב פה בחדר, אתה לא רק חי את הרגע הזה, אתה תוצאה מן העבר שלך, וגם תוצאה מן העתיד שלך, שעוד לא הגיע, אבל אתה מקווה. אתה לא, אתה רצף, אתה סרט. אתה כל שעה, כל יום בחיים, התקדמת. נכשלת, תיקנת, התקדמת. או נכשלת ולא תיקנת. ואתה מצבור
של כל מה שעבר עליך. לפעמים אתה רוצה למחוק משהו שהיה, טוב, אפשר לעשות תשובה וזה. אתה מצבור, אתה סכום כל מה שעבר עליך. יש למתמטיקה פונקציה אינטגרלית, שזה סכום כל מה ש... כל הנקודות שהייתה. אז אתה כמו פונקציה אינטגרלית. אתה באופן... אבל אתה גם לא אדם פרטי. אתה חלק של אומה. וגם האומה היא כזאת. אנחנו לא נולדנו עם קום המדינה, ולא נולדנו אפילו ביציאת מצרים. אנחנו נולדנו עם אברהם אבינו ועם אדם הראשון. ואנחנו סכום כל מה שעבר. עכשיו אנחנו לא שם. עכשיו אני לא בכיתה א', אבל הייתי בכיתה א'. וזה הטביע עליי חותם. לטוב ולרע. כך. אני, עם השמחה שלי, עם המגבת שלי, עם הציוד שלי, עם הקול שלי, אני רצף אחד, וגם האומה היא רצף אחד. כשאני אומר, אני הייתי במצרים, זה העם ישראל. כמו שאני אומר, אני הייתי בכיתה א', לא נכון, הנה אתה פה, אבל הייתי. היית, אבל זה כבר לא קיים. זה קיים. אני תוצר של מה שהייתי בכיתה א'. זה מרכיב של אישיותי. אני עדיין בכיתה א', וב', וג', וד'. שרה ימינו. בת קוף כבת קו, בת קו כבת זין. בת זין זה סיכום הילדות. היא בת זין, היא לא מחקה את הילדות. ובת 20 זה סיכום הנאורים, היא לא מחקה את הנאורים. לכן, זו התשובה לשאלה. אתה לא היית ביציאת מצרים. השאלה מי זה אני? כמו לגבי הפרט, אתה לא היית בכיתה א', כן הייתי, לפני הרבה שנים. טוב, אבל זה נמחק, לא. או אני זה עם ישראל, אני חלק של עם ישראל. אני לא חי בבודדת. אני בלוע בתוך עם ישראל. אני חלק גדול מהאישיות שלי, זה עם ישראל. ועם ישראל, הייתי, אני, עם ישראל, הייתי שם. פעם נשיא המדינה, ויצמן, היה בטקס במחנה השמדה. אמר, אני הייתי במחנה השמדה. אני יצאתי ממצרים, אני באתי לארץ, אני הייתי במלכות דוד, לא זוכר נאום כזה. אני הייתי בגלות, אני הייתי בספרד, אני הייתי בגירוש ספרד, אני הייתי בשיבת ציון, הייתי בבין הארץ, הייתי במחנה השמדה, אני הייתי. ומי זה, למי הוא מתכוון? לאני ההיסטורי. אז זה נכון, שלא כל אחד יש לו תפיסה היסטורית. יש לו תמונה. עכשיו יש לי תמונה, אני מצטלם, רואי. אבל רבי יהודה הלוי, הוא טרח הרבה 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 עד כה לבנות את התפיסה ההיסטורית. טוב, הבנו מה שהוא אומר. אמר הכוזרי, אתה צודק. רחוק מן הסברה שיהיה אדם
קלה בטבעו, גופו ונפשו עובדים כבהמות. חוץ מהפילוסופים לפי דעתם. כלומר, קשה לומר שאדם נעלם ונמחק וכו' וכו' וכו'. זה טרגי מאוד. מה, זה אדם פה ופתאום הוא נמחק ונעלם כבהמה? חוץ מהפילוסופים, לפי דעתם, יש באמת פילוסופים אומרים, אין עולם הבא. אדם נמחק ונעלם ולא נשאר ממנו כלום. אז זה באמת קשה לומר. ואנשי הדתות מודעים לקושי הזה, ולכן מה הם אומרים, הנוצרים והמוסלמים? שהם יחיו לנצח בנעימות עבור מילה שאומרו בפיהם. המוסלמי אומר, אללה הוא האל ומוחמד נביאו. חמש מילים, חמש-שש מילים, והוא אף בגן עדן. זה לא הגיוני. והנוצרים אומרים, אני מאמין באותו איש. אז הוא אף לגן עדן. זה לא הגיוני. זה לא הגיוני שאדם יחלה ונעלם ונגוז, אבל זה גם לא הגיוני לומר שבמילה אחת הוא אף לגן עדן. ויש אשר לא ידע כל ימיו זולת אותה מילה. הוא לא למד כלום מהנצרות, מהאסלאם. הוא רק אמר את המילה הזאת. הוא לא מבין שום דבר אחר. ויש אפשר שהוא לא הבין עניינה. הוא אפילו לא הבין את המילה הזאת. מה גדולה המילה? לועג. המעתיקה, המעבירה, ממדרגת הבהמה אל מדרגה מלאכית. ומי שלא אמר המילה היא, יהיה בהמה. אפילו היה פילוסוף חכם וחסיד שכל ימיו השתוקקות אל האלוהים. אם אדם הוא לא נוצרי, אין לו עולם הבא. אם הוא לא מוסלמי, אין לו עולם הבא. כי הוא לא אמר את המילה הזאת. ואפילו אם הוא חסיד העולם, צדיק גומות העולם. זה לא הגיוני, כל הדברים האלה. לכן, כל הדתות האלה, זה לא הגיוני מה שהם אומרים. וזה מה זה, אתה בכלל מרגיז שחוטא נוצרי שאמר את המילה יש לו עולם הבא, וחסיד לא נוצרי שלא אמר את המילה אין לו עולם הבא. זה לא מתקבל. אמר החבר, אתה צודק. איננו שוללים משום אדם גמול מעשיו הטובים בני השם דווקא. איננו שוללים משום אדם גמול מעשיו הטובים בני השם דווקא. וזהו מה שיהיה. אנחנו אומרים, יש חסידי אומות עולם, יש צדיקי אומות העולם. אתה לא חייב להתגייר ליהדות כדי שיהיה לך חלק בעולם הבא. אנחנו לא אומרים רק אצלנו, אבל אומרים, היתרון גם העולם הקרובים בחייהם. אנחנו יותר קרובים, אבל גם הם יכולים, ואנו מעריכים מדרגותיהם אצל השם, חלמותם, באותו ערך. גם אחרי שהם מתו, אנחנו אומרים, הם כמו בחיים.
אבל אנחנו לא אומרים שבלעדינו כולם אפס אפסים. ודאי אנחנו לא אומרים שבמילה אחת אדם אף לגן עדן. מי שרוצה להתגייר, זה בהמשך. הוא צריך הרבה עמל. אמר הכוזרי, מצמד למשל הזה בהפך. בוא נדון למשל שאתה אמרת. אתה אומר, נסתכל בעולם הזה, נסיק בעולם הבא. כן, עולם הזה אתה אומר, משל מלך הודו, ומתנות, והשרת השכינה, וכן הלאה וכן הלאה. אתה לומד מן ההווה אל העבר ולעתיד. אבל אני מרשה להסביר לך, העריך מדרגתם בעולם הבא, לפי מדרגם העולם הזה, שבעולם הזה, היהודים, שפילים ונרדפים. הם לא מצליחים. הדת הזאת לא מצליחה. אז איך אתה טוען שהיא דת האמת? אני רואה שאתה מגנה אותנו בשפלות ובדלות. אתה אומר, אנחנו עם שפל. גם בהתחלת הספר. אני לא אזמין יהודי, למה? כי הם מסכנים, אז הם בוודאי לא צודקים. חוכמה המסכן בזויה. איפה זה היה בתחילת הספר? ש... הוא לא רצה להזמין את היהודי כי הוא מסכן. כבר גמרתי אומר שלא ישאל יהודי, מפני שידעתי באובדן חושמם וחסרון דעותיהם, כי המסכנות לא השאירה להם דבר ראוי לשבח. לא רציתי להזמין. מה? גם דלם. אשאל את הנוצרים ואת המוסלמים, כי אחד משני המעשים אני עושה בלי ספק, אבל יהודי, די במה שנראה משפלותם ומיעוטם, שהכל מועסים אותם. יש שני, אומרים הולכים אחרי הרוב, אחרי רבים לטות. אז יש 1,300,000,000 מוסלמים, 2,000,000,000 נוצרים, 13,000,000 יהודים. אז אני רואה. אתה מגנה אותנו בשפלות ובדלות. כיוון שאנחנו מסכנים, אנחנו לא צודקים. אבל בהם מתגאים חשובי הדתות האלה. אדרבה, גדולי הנוצרים וגדולי המוסלמים רואים מעלה להיות מסכן. האין הם מתפארים אלא במי שאמר, מי שסתר הלכייך ימנית הגש לו השמאלית, ומי שלקח תליתך בגדך תן לו חלוקך, וספקו בחברה וסיעתו מאות מן השנים בזיון. אז הוא אמר, הוא אידיאל. מאות מן השנים בזיון ומכות ורד הקצה המפורסם אודותם והם גאוותם. מתגאים מן המכות שקיבלו, ראו בזה אידאל.
להיות קנויים ומסכנים ולעבוד את האל. היה רבי זושה מניפולי ואחיו רבי אלימלך מליז'נסק, היו הולכים ממקום למקום להחזיר אנשים בתשובה. טוב, בלילה ישנו בבית באכסניה, אחד ישן בפינה, רבי אלימלך, רבי זושה על יד התנור, והיו שם ריקים ופוחזים, גויים, צחקו. טוב, עכשיו נרביץ ליהודי. לקרוא רבי זושה, הרביצו לו, לא אמר כלום. אחר כך עוד פעם הרביצו לו, עוד פעם, כל פעם בסוף בדיחה הרביצו לו, הוא לא אמר כלום. בסוף אמר לו רבי אלימלך, תראה, זה לא פייר, רק אתה חוטף מכות ואני לא. מה זה פה? נחליף מקום, גם אני רוצה מקום. בסדר? החליפו מקום. טוב, הגויים פוחזים אמרו, למה שנרביץ רק ליהודי הזה? והיהודי שם הוא לא מקבל כלום. נתנו לו מכות שם. אמר רב זושה, אתה רואה? זה שלי, זה לא שלך. אז מה? וכן ולדת האסלאם, זה היה הנצרות. ולדת האסלאם וחבריו, עד שהתגברו וניצחו, הם היו מסכנים. לא מיד זכו לכבוד ולתפארת. ובהם מתגאים. דת האסלאם מתגאה במוחמד ותלמידיו, ודת הנצרות וישו ותלמידיו. לא באלה המלכים אשר גדל מעמדם. מלך נוצרי חשוב. ורחב מקומם, ואהבת מחיצתם, והבהיל רכבם. לפי היחסים להשם יותר קרוב ממה שהיה, היא לא היה לנו גדולה בעולם הזה. מי אמר שגדולה זה קרבה להשם? זה בעיה. לכן, מה זה משנה שאנחנו שפלים? אמר הכוזרי, כן הוא, אילו הייתה שפלותכם בבחירה. כמו הסיפור של סתר, איך היא עוד סתירה. כמו הסיפור שסיפרתי עכשיו על רבי זושה מניפולי ורבי אלימלך מליז'נסק. אבל היא בהכרח. אתם חוטפים מכות בלית ברירה. וכאשר תמצא אתכם, תהרגו. אין לכם אידיאל. אם הייתה לכם אפשרות להרוג את האויבים שלכם, הייתם עושים. היי, אמר החבר, מצאת את מקום תורפתי. אתה צודק. אנחנו סובלים בגלות. אנחנו לא מקבלים את הייסורים באהבה. אלא בלית ברירה. מלך כוזר, אכן אילו היו רובנו, כמו שאתה אומר, מקבלים את השפלות בקנייה לאלוהים תורתו, לא היה מזניחנו העניין האלוקי, זה הזמן הארוך. היינו זוכים לגאולה. הרי גלינו בגלל חטאינו, בגלל זה שאני ייסורים. אבל צריך קבלת ייסורים, לא מרד בייסורים. ואנחנו מורדים בייסורים. ולכן אנחנו לא זוכים לגאולה. אתה צודק. אבל מיעוטנו בדעה הזאת. אבל יש מיעוט יהודים שכן מקבלים את הייסורים בעבר. יודעים שמגיע לנו העונש. מיעוט כן. ולרוב יש שכר, וגם הרוב הוא בסדר. למה? מפני שהם סובלים השפלות בין הכרח לבחירה. אתה אמרת שזה בהכרח. לפעמים בהכרח, לפעמים בבחירה. איך זה בבחירה?
כאילו היו רוצים, היו חברים ושווים למשפילים אותם במילה שיאמרו אותם בלי תורה. היו מתנצרים, מיד נוצרים בכבוד גדול. היו מתאסלמים במילה אחת. זה לא קשה. זה לא אחד רוצה להתגייר. הנה רשימה, תרי"ג מצוות. וזה במילה אחת. ואילו וכגון אלו לא יעבדו אצל שופט הצדק. ריבונו שלם שהוא שופט צדק, הוא מאוד מעריך את היהודים האלה שלא מתנצרים. אבל בי שהם היו מתנצרים היו זוכים לכל טובה. אז אנחנו כן שווים. ואילו היינו סובלים הגלות והיסורים האלה לשם השם כראוי, היה יותר טוב. היינו פאר לדורו של משיח המצופה. היינו דור מפואר, מביא משיח, והיינו מקרבים קץ הישועה המצופה. אז אתה צודק, אבל לא לגמרי. אתה צודק שאנחנו מקבלים את הייסורים לא באהבה, אבל יש שמקבלים באהבה, ואבל על כל פנים אנחנו לא מתנצרים. אנחנו לא בוגדים במסורת שלנו, בתורה, בשביל כבוד. ואנחנו שפלים ומסכנים, אבל מי אמר שזה מרחיק מריבונו של עולם? וישמן ישורון ויבעת וכו'. ואנחנו לא נשווה עם עצמנו, כל מי שנכנס לדתנו מילה בלבד. אם גר צדק מתגייר, גר מתגייר, הוא רק אומר אני מתגייר, וזהו. אנחנו לא מחשיבים אותו ליהודי. זה לא ככה שאפשר לקפוץ במילה אחת, כמו שאמרת, שבדתות האלה קופצים במילה אחת. אלא במעשים, תרי"ג מצוות, שיש בהם עמל הנפש כטהרה, הלכות כתובה בטהרה, ולימוד תורה, וברית מילה, ומעשים תוריים רבים ובאחד. שני אלא ובאחד שינה כמתנהגינו. הוא צריך להתנהג בכל דבר כמו יהודי. אם לא הגיור או לא גיור, כמו שהיום רוצים, שאפשר יהיה להתגייר בקלות על ידי הצהרה בעלמא. לא נכון. ומתנאי המילה בסיבותיה, שיזכור תמיד שיות אלוקית. צריך גם להבין מה זה ברית מילה. זה ברית, זה לזכור את השם. וציווה אותה באיבר התאווה הגוברת, כדי שיתגבר עליה על התאווה ולהשתמש בה אלא כמו שראוי. ברית מילה זה להחליש יצרות עריות כדי שישתמש ביצרות עריות כמו שראוי, מה ראוי, בהנחת הזרע, במקום הראוי, ובאשתו היהודייה, ובעת הראוי, כשהיא מותרת, ובאופן הראוי. אולי יהיה זרע משובח, יצלח לקבלת העניין האלוקי. ברית מילה זה גם ברית מילה, וזה גם מטביע חותם על כל החיים. ומי שדביק בדרך הזאת כבר השיגו לו זרעו חלק הגון מן הקרבה אל האלוהה. גם זה, אם הוא רק עושה ברית מילה, מכובד. הרבה. אבל זה לא מספיק לגיור. ואם זה לא ישתווה הנכנס לדת ישראל,
העם המיוחס. אבל זה לא מספיק. לא שיגיד אני רוצה להיות יהודי ולא ברית מילה. כי דווקא מיוחסים מוכשרים לנבואה. התבלבלתי. ואם זה, גם אם הוא מתגייר לגמרי, לשם שמיים והכל, לא ישתווה הנכנס לדת ישראל בגיור אמיתי, לעם מיוחס, הוא לא כמו כל יהודי גר. כי דווקא מיוחסים מוכשרים לנבואה, וגר לא יכול להיות נביא, וזולתם, תכליתם, יש גם למהם שיהיו חסידים וחרמים, לא נביאים. כלומר, גר הוא לא יכול להיות נביא. יש הבדל. אז בפירושים של ספר הכוזרי, מקשים קושיה, מעובדיה, הנביא, תחי השר, שהיה גר מאדום, והיה נביא. כתוב במפרשים, וזה יוצא מן הכלל. כל כלל יש יוצא מן הכלל. הוא מסר נפשו, אז הוא זכה לנבואה. אז נביא הוא פחות. כהן, לוי, ישראל, רשימה, גר. גר הוא פחות. ממזר, אבל ממזר תלמיד חכם, הוא קודם לקודם כהן גדול אמרץ. למה? התאמץ. תמיד חכם, צריך הרבה להתאמץ. אז הוא יותר מכהן גדול. כהן הוא יותר מלוי, ולוי מישראל, ישראל מממזר. אותו דבר. ישראל הוא יותר מגר. אבל ישראל שלא מתאמץ, וגר שמתאמץ, הגר הוא שווה יותר. שמעיה בבתליון, מזר הגרים. הכהן הגדול יצא מבית קודש הקודשים, וכולם רקדו לפניו. מרי כהן ישיר. פגשו את שמעיה באבטליון, עזבו את הכהן הגדול, הלכו את שמעיה באבטליון. נעלב הכהן הגדול ואמר, כן, נו, תלכו עם בני הממיה. אמרו שמעיה באבטליון, כן, כן, כן. בני הממיה, שעושים כמעשה אהרון, ולא זר אהרון, שעושים כמעשה הממיה. אז הכהן הוא יותר מלוי למישראל, אבל אדם במאמץ, אדם במאמץ, יכול להתעלות. וגם גר, הוא לא מיוחס, הוא פחות מיהודי מלידה, אבל במאמץ הוא יכול להיות נביא. אבל הרבי יהודה לוי אומר שהוא לא יכול להיות נביא. מה, הוא לא יודע שעובדיה היה נביא? אלא זה יהיה יוצא דופן. פרי של מאמץ. המאמץ, העבודה, זה גובר על הכישרון מלידה. יש אחד הוא בא לישיבה והוא גאון גדול, ואחד הוא ראש סתום. אבל הגאון הגדול עצלן והראש הסתום מתאמץ, בסוף הראש הסתום נעשה תלמיד חכם גדול והתלמיד, והגאון מוכר גרעינים, מה אתה רוצה? המאמץ גובר על המעלה הראשונית. יש אחד יש לו גם, הגאון מווילנה, גם כישרון, גם מאמץ, אבל זה הכי טוב. אבל תמיד המאמץ הוא גובר. אשתו סבת, הרב ציודה היה אומר בשם הסבתא של אשתו, שהייתה נשואה עם ראש ישיבה, והייתה נותנת לו עצות, הוא היה שומע על העצות. כל הלומד תורה, כל המבטל את התורה מאושר, סופה לבטלה מעוני. וכל הלומד תורה מעוני, סופו לקיימה מאושר. הפשט, האדם הוא עשיר, שור בכסף, והוא לא לומד תורה, ובזה זמנו שטויות.
בסוף הוא יהיה אני. זה העונש. ואחד הוא אני, בכל זאת מוסר נפשו, לומד, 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 בסוף ישיר. זה הפשט. אבל הייתה מביאה את הפירוש, זה לא המציאה. עושר בכישרונות ועוני בכישרונות. אחד הוא מוכשר, מוכשר, אבל הוא מבטל תורה. הוא מבזבז את הכישרון בשטויות. בסוף, יהיה אני, הכישרונות ילכו. אחד הוא אני בכישרונות, אבל הוא מתאמץ. הוא לומד תורה מעוני. יורק דם ולומד תורה. בסוף, הוא יהיה עשיר בכישרונות. הוא יהיה תלמיד חכם. אותו דבר, כהן גדול ומארץ, אותו דבר, גר צדק, ויהודי רגיל. עד כאן.